ב-29 ביוני 1998, בלב ישוב גינתון, השוכן במועצה אזורית חבל מודיעין. לילה שקט במיוחד בבית משפחת קרקו. מר קרקו המסכן שכח את האמצעי ההגנה, והכניס את גברת קרקו להיריון. וביום כיפור אחד נולדה למר וגברת קרקו לא אחת ולא שלושה, אלא זוג תאומות. גבירותיי ורבותיי, נוי והדר. נוי והדר, שתי תאומות שאף אחד לא מבין איך הן מפורסמות בכלל. הן גם הוציאו מספר שירים שיגרמו לכל בן אדם נורמלי לדפוק את הראש בקיר. חוץ מילדות בנות 10 בלי חיים שמשחקות כל היום מייקראפט. אנחנו הולכות לשיר שיר חדש שעדיין לא כולכם מכירים, אבל אני מקווה שאתם מאוד תאהבו אותו. אתם מוכנים? אתם מוכנים לקבל את השיר החדש שלנו? אבי, אתה יכול בבקשה לשים לנו פליי? תסתכלי את הפה שלה! מה אתם עושות בבית שלי? זה הבית שלנו, טמבל. אה, נכון, אין לי בית. מי זה הג'ינג'ה הזה? אכפת לכם אם אני אשב שנייה? ואחרון וסיימנו. אין, אנחנו מלכות.